המסקנה שלי, ככה יוצא לי הרבה לפגוש חברות, כאילו כולם באמת מוכשרות וטובות ומעולות במה שהן עושות, גם עם שכירות וגם עם עצמאיות. אני הלכתי ללמוד ניהול סושיאל בגלל שאני הבנתי כמה אינסטגרם הוא כלי חזק ונגיש וחינמי, שאתם פשוט יכולות להתפרסם, אתם יכולות פשוט להראות כמה אתם טובות ואתם פשוט טובות. אז אני אומרת כאילו, קומו, תעשו תוכן, עם מה שזה לא יהיה, זה לא חייב להיות מושלם, זה לא חייב להיות מדויק, זה לא חייב להיות 200%. תעשו פשוט תוכן, תעבירו הלאה את מה שאתם יודעות לעשות הכי טוב. כאילו יש מקום לכולם, אל תפחדו, אל תלחצו, תתחילו. סטורי אחד ליום, תעלו ל2, תעלו ל3, תראו איך שזה בא לכם בקלות. אני בהתחלה הייתי מעלה לאינסטגרם, אבל לדבר נגיד פחות, לא כזה אהבתי על זה. ולאט לאט ניסיתי. התחלתי עם סתם להעלות את עצמי, תמונות, להעלות את הילדים, להעלות בקטנה כזה מלמעלה. אז פעם אחת דיברתי והתביישתי ובכלל לא הסתכלתי על מה שהעליתי ולא איך אני מדברת ולא כלום. ולאט לאט רגלתי. אז אני אומרת, תנסו. יש לכם קהל בחוץ שצריך כישרון שלכם, את המומחיות שלכם. פשוט תעשו את זה. כאילו זה כזה נגיש וזה כזה קל ולומדים את זה כאילו תוך כדי תנועה ויש ברשת כל כך הרבה אופציות ואפשרויות. אז יאללה, קומי.